זהו סיפורם המדהים של שני אחים שהופרדו בלידתם. הם חונכו וגודלו בנפרד, בעולמות רחוקים ושונים. כבר מגיל צעיר היה ברור שלכל אחד מהילדים כישרון מיוחד. הראשון התאהב בסודות הבישול והפך לשף מצליח. בחסינים הגדול מכולם, הצרפתי שגם הוא הגדול מכולם. השני גדל להיות איש הבידור מספר אחת במדינה. מייקל ג'קסון, הצלחן הגדול מכולם. אך למרות ההצלחה, משהו היה חסר. היום גבירותיי ורבותיי, אנחנו מאחדים אותם שוב. כל ערב בשבע, אהרוני ופניס נפגשים. יהיה טעים, יהיה בידור. יהיה שבע חדש של ערוץ 10.